אז הבטחנו לדבר השבוע הרבה על התקציב, והנה אנחנו מקיימות 102 ימים, זה הזמן שנשאר להעביר אותו בשלוש קריאות בכנסת. 5 ימים ברוטו לישיבת הממשלה שתתקיים ביום ראשון הקרוב. 5 ימים שבהם השרים ישפרו עמדות, ידרשו ויאיימו להצביע נגד התקציב, ובסוף, תרשו לי להאריך, יסגרו בחדר עד שיצא השן לבן. כבר סיכמנו שהתקציב מורכב בעצם משלושה ניירות. הבוקר התפרסם השני. למרות כל הדיבורים על תקציב בלי גזרות והצהרות של שר האוצר שהממשלה שלו לא תעלה מיסים, בכל זאת התקציב כולל גם את הנייר שמכונה נייר ההתאמות או הצעת המפחיתים. איזה מיסים דווקא כן יוולדו השנה ואיזה מגבלות חדשות כולנו נרגיש. נתחיל ברשימה. אחרי שהצהירו על מיסוי כלים חד פעמיים, באוצר מספרים מה יהיו התעריפים. 11 שקל של מס קנייה לכל קילו של כלים חד פעמיים מפלסטיק. הערכה היא שהצעד הזה יפחית ב-40% את השימוש בחד פעמי. במשרד האוצר למשל כבר עברו להשתמש בכלים רב פעמיים ואפילו הזמינו מדיחים חדשים על חשבון הקופה הציבורית. ועדיין אף אחד לא חושב שהחד פעמי ייכחד, ולכן מניחים שהצעד הזה יכניס 800 מיליון שקל בשנה. מה שאומר שבעצם כולנו נשלם 800 מיליון שקל בשנה למדינה על הזכות המפוקפקת להשתמש בחד פעמי. מס על סוכר, או לפחות על משקאות ממותקים. מי שתרצה להמשיך לשתות את הרעל שלה, תצטרך לשלם תוספת של שקל ו-30 אגורות לליטר של משקה שיש בו יותר מ-5% סוכר. או 7 שקלים ו-80 אגורות לליטר של תרכיז להכנה של משקה כזה. הסיפור הזה אמור לגרום לנו לשלם 300 מיליון שקל בשנה. חוק המזומן אמור להיות מוחמר כדי שהמדינה תצליח לגבות יותר מיסים. אם הטיוטה הזאת תאומץ, המגבלה על עסקאות במזומן תרד מ-11,000 בעסקאות עם עסק ל-6,000 ומ-50,000 בעסקאות בין אנשים פרטיים ל-15,000. באוצר מעריכים שהמדינה תגבה ככה עוד 0.5 מיליארד שקל בשנה. כסף שהיה אמור להגיע לקופה הציבורית בכל מקרה, אבל לא דווח. והנה עוד מהלך שיחב כנראה לרובנו. באוצר מתכוונים לחייב תאגידים רב-לאומיים לשלם את המע"מ על רכישות של ישראלים. מה זה אומר? שאם עד עכשיו לא שילמנו מע"מ על נטפליקס, ספוטיפיי או כל דבר אחר שקנינו באפסטור, עכשיו החברות האלה יצטרכו להעביר מע"מ למדינה, והעלות כמובן תתגלגל אלינו, 0.5 מיליארד שקל בשנה. חוץ מזה, יש שם גם מיסוי על מטבעות דיגיטליים, מיסוי על חומרים שבהם אפשר למהול דלקים, מס של 40% על הליכה לרופאים פרטיים שיוטל על קופות החולים, אבל יתגלגל כנראה עלינו. בשורה התחתונה, כל הצעדים האלה יחד שווים יותר מ-8 מיליארד שקלים בשנה מהכיס של כולנו. ממש לא מעט בשביל שר אוצר שטען שהוא לא יעלה מיסים.